Say that. אז בואו נעצור, שכל אחד יוכל באמת לראות. לא באמת צריך לעצור בשביל לחוות את עצמכם. רק מה, כשעוצרים, בגלל שהגוף עוצר, ומי שאתם לא זז, מה שמתגלה זה התנועה מופשטת. ואז אפשר להסתכל על התנועה, או להפסיק להתעניין בתנועה עצמה. תלוי מה זוהר ומתגלה. כן? ברגע שאתם חשים את עצמכם, יצאתם מההזדהות עם המחשבה. אם אין את ההתבססות והידיעה בידיעה עצמית, אז לא משנה מה שאדם יתרגל, הוא יישאר מזוהה, אני זה שמתרגל. אני זה שמתרגל, אז אני אהיה או מתרגל טוב, או מתרגל רע. כן, זה ינוע לשני הקצוות. או אני לפעמים טוב ולפעמים רע. לפעמים יש לי תרגול מה זה אחלה, לפעמים התרגול הוא מה זה גרוע. לפעמים אני, יש לי משמעת עצמית, לפעמים אין לי משמעת עצמית. אני אנוע לשני הקצוות. לפעמים אני אוהב את מה שאני חווה, שעוד פעם זה מהפרשנות במחשבה, או שאני לא אוהב את מה שאני חווה. רק מה, מי שאתם רואה את זה. בעבר הייתי משתף, אתה מודע, ואתה לא מודע. כל אחד מהמחשבה יכול לנוע על שתי קצוות האלה, נכון? אז מי מודע לזה שלא מודע? מי מודע לזה שחושב שהוא מודע? מי מודע לזה שחושב שהוא לא מודע? מי זה? האם זה משהו שונה מאשר אתם עצמכם? ואז המחשבה תגיד. כן, כן, אני מבין, אבל ביטלה את מה שהיא חושבת, רק מי מודע למחשבה הזאת, לרעיונות האלה. שאלת. גם בהתחלת השיעור, התחלת המפגש שאלת. דרך אגב המבחן, רגע. מבחן פנצ'ר. לסגור מחברות, זה מישהו. דיברת על את מי אנחנו, זאת אומרת, את מי אנחנו חשים גם כאשר במהלך היומיום, דרך המחשבה שלנו, דרך התגובה הרגשית, או גם הצבעת על זה שגם אז אני חש את עצמי למעשה. ברור. וגם השאלה שלך עכשיו, רק שכל הדברים האלה קורים באיזשהו מרחב אינדיבידואלי, ואיכשהו זה גם מצביע על נפרדות. איזה מרחב אינדיבידואלי? אם אני חש את המחשב, אם אני זה שרואה את המחשבה, אני רק רואה את המחשבה שלי. אני לא רואה את המחשבה שלך. אם אני חש איזו תחושה, אני חש את התחושה שיש אצלי בגוף. גם כשאני יושב במדיטציה ואני חווה שקט, אני חווה את השקט שלי, שנמצא אצלי במרחב שלי, שאני יכול לחוות אותו. אני לא חווה את השקט שלך או של מישהו אחר. אם נבדוק מה החוויה באמת, זאת לא החוויה שלך. כי רק כשאתה חושב שזה שלך, אז התגנבה המחשבה והתשומת לב נפלה עליה. כשאתה חש שקט, אז זה רק שקט. ואם תיחמת אותו לגוף הפיזי, אז בעצם השקט כמו נתקע בתוך האובייקט. ואם זה במחשבה, השקט נתקע בתוך האובייקט של המחשבה. זה כמו החלל יגיד,
לחלל הוא שלי, ותשים קרית, תק, נתקע בקרית. כי רק אני רואה את הקרית הזאת. רק אם תסתכל מאוד קרוב, פנימה לתוך החוויה, מה אתה חש כרגע? תבדוק. מה אני חש? כן. אז זה גם שוב ביטוי אינטלקטואלי לא, של... תבדוק, תפנה את המבט. פנימה. אני חש שקט. אוקיי. רק שקט? אני שומע קולות, יש פה את החשוב, קורא דברים. זה תיאורים, זה מחשבות בתוך השקט. אוקיי. תבדוק מה אתה חש. כתחושה? כן. יש לי תחושה כאן, משהו, שלא חופר אותי. אוקיי. אוקיי. ותעזוב את השלם בכיסא. כן, רק את התשומת לב נעה לאובייקט. כן. ככה זה נהפך להיות שלי. מה אתה חש? יש איזשהו שקט שנמצא מאחרי הדברים האלה, מאחרי התחושות האלה. אז אפשר להגיד שזה עוד מימד שהוא נגיש לך כי זה אתה עצמך. כן. הוא לא קשור למחשבה. הוא לא קשור לתחושה פיזית, גשמית, הוא לא קשור לרגש, הוא לא קשור לחושים, למרות שהוא אחד עם הכל, הוא מאפשר להכל להיות. כן? כשהתשומת לב נחה, או חוזרת, או נחה, במימד הזה של עצמך, אתה יודע את עצמך כעצמך. אתה מזהה את זה? כן. עכשיו, זה אישי? בזמן של החוויה זה לא אישי. רק כשאתה שואל את השאלה, אז התשובה היא כבר... לא, זה אתה עונה לי אינטלקטואלי. בחוויה עצמה, כשאין מחשבה, אז זה לא אישי. אוקיי, אז תבדוק, יש מחשבה עכשיו? תסתכל, באמת תסתכלו פנימה אם יש מחשבה. בזה הרי, תחפשו. יש מחשבה? מה אתה חש? שקט. ואתה יכול להגיד שהוא מתוחה למשהו? כשאין מחשבה יש עוד משהו חוץ משקט? לא. אז שלך? הסיבה שצחקת. כי המחשבה הבאה ורוצה לומר שלי. בתוך מי? בתוך עצמי. בתוך השקט, היא מופיעה. בתוך השקט. היא באה ומנחסת. כך היא הופכת את השקט לאובייקט. אחרי זה היא גם אומרת, אני השקט, אז אני זאת, אני מוערת, אני משוחררת. מה זה התחושה, תחושה בלי מחשבה? מה זה? אני שואל מה זה, אם זה יכול להיות. תחושה בלי מחשבה? פה, אל תזוז, ככה. תסתכל אם יש מחשבה, בלי לנסות שלא תהיה או כן תהיה, אבל אם מחשבה, זזת, אל תזיז את העיניים. כשמחשבה מופיעה, כל אחד שיראה כשמחשבה מופיעה בתוכו, או רצף, או איזה ריצוד, לא משנה מה. יש מחשבה כרגע? מה החוויה? אל תזיז את הראש, אתה יכול להגיד כן, לא, זה לא משפיע על זה. יש מחשבה? אוקיי. איך אתה יודע שאין מחשבה?
אני לא רואה אותה. אז מי זה? אני לא רואה אותה. אז אתה חסר מחשבה. כן. עכשיו, יש איזו תחושה מאוד עדינה של חיות, נוכחות, ומודעות שהיא מודעת לעצמה. יש עוד, בין זה לזה, יש איזה, יש, קרא לזה, עצ'י, רטט, זו תחושה. העניין זה, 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 אני מרגיש שזה ביני לבין מי שאני. זה אובייקט כבר. נתפס במחשבה? זה עצומת לב זזה לזה. זה, מה שאני שואל, זה מחשבה? או לא חייב? אם אתה מזהה מה זה, כן. זה כבר יותר עדין, נכון? זה כבר בין המחשבה למי שאני. יכול להיות, אין... לא, זה עדיין, זה מחשבה. למה אתה לא רואה אותה? כי היא תחושה. רק אתה חש שקט? אם תבדוק מי זה שחווה את זה, ותשאל את השאלה, או שאתה שומע את השאלה, או שאתה רואה את השאלה. כשהיא מסתיימת, מה נמצא? נמצא השקט. לפני זה הוא לא היה? וגם כשהשאלה הופיעה, הוא גם נשאר? זה בחוויה וגם ידיעה. ידיעה זה אומר, אתה יודע את עצמך. לא מנטלית. ומה שאני שואל, בחוויה, אני עכשיו מעלה מזיכרון. בוא תבדוק את זה עכשיו. אוקיי. כי זיכרון זה יהיה אינטלקטואלי. אם אתה תבדוק וכל אחד יבדוק את זה עכשיו, או עוד רגע, אז הוא בעצם יוכל לזהות מבפנים. אתה לא צריך לסגור עיניי. בלי להזיז את הראש, רק מה השאלה? בעצם תפיסת התחושה, כל תחושה, התפיסה של התחושה, זה מחשבה? כן, זה מנטלי. מנטלי. טיפה יותר עדין. לא, זה לא יותר עדין, זה רק תזוזה, זה כמו אתה נתקע בחפץ. ואז המודעות, כמו היא זזה עם עצומת לב של התודעה, והיא נתקעה שם. ואז בעצם נהיה לה boundary. היא מגודרת, לא? היא מתוחמת. טיק בגוף. טיק במחשבה. אז בחוויה, עכשיו? ברגש. יש את החלל הזה, שהוא אינסופי ושקט, שזה אני. בתוכו אני רואה גם מחשבות, ואני מרגיש תחושות. אז זה כבר אני, שמקטלג את התחושה. הוא ילביש את עצמו גם על העצמי וגם על הגוף. אוקיי, יש דבר כזה תחושה בלי קדלוק של מחשבה? כן, רק התחושה של עצמך. תחושה של הגוף? יש שם... יש כבר הזדהות? יש קדלוק. יש קדלוק? אפילו כביכול אני לא רואה אותו? נכון. זאת השאלה שלי. אנחנו נפתח את זה היום עוד פעם בנון דואל, לסיבה שאתה לא רואה אותו, כי זה חוש המישוש. זה לא חוש הראייה, וזה לא חוש השמיעה, כי זה לא קול, אתה לא שומע את זה, רק זה חוש מישוש. את המחשבות אני יכול לראות. נכון. רק כשתשומת לב, יעל... תחושה, אתה לא, אתה, אם תחשוב תחושה, זאת תהיה מחשבה על התחושה, רק חוש המישוש נמצא שם. ועצם הזיהוי של שזה תחושה, זה כבר
projection, הקרנה. זה הלבשה, תחושה. כביכול בלי המקטלג, בלי הקוף שאומר את זה גם. זה מה שאני מרגיש. איך אתה יודע? נכון. גם שאני מזהה תחושה, זה בלי מילים. זה... זה, זה לא תחושה אם בעצם. אם אתה מזהה מיקום, זה אני. מיקום, אם אני מרגיש פה את התחושה... איפשהו, אם ממקמים אותו, איפשהו, אני. הוא, הוא זה שממקם, כי זה... מה הוא ממקם? אובייקט. ישר אובייקט. כי זה הדבר היחידי שהוא יכול לדעת. אין למשהו שהוא חסר שם וחסר צורה מיקום. דרך תמקם את החלל, איפה תמקם אותו בדיוק? אפשר רק סביב אובייקט. את השקט, הוא, הוא יכול, אפשר למצוא אותו בכל מקום. איך? כי אין לו באמת, הוא בכל מקום, אין לו מיקום. אז הוא בכל מקום. אז אין את המחשבה הזאת. בחוויה. גם אז אתה לא יודע את זה. אתה לא יודע את זה. כי ברגע שאמרת הוא בכל מקום, מיקמת את זה. יצרת מקומות. כן. או שהשארתי את המקום שלו. בכל מקום מילית, יצרת. נתתי לו איזושהי הגדרה, והוא חסר הגדרות. יצרת עכשיו. אז כבר, גם להגיד חסר הגדרות זה גם הגדרה. נכון, גם אפילו הרעיון שהוא אינסופי, אתם תראו זה נכון. מחשבה שתופיע בתוך הדבר הזה. נכון. עכשיו, ולהגן את התודעה בתחושה, זה עדיין, אני בחוויה, מזהה שם יותר, קצת יותר שקט, מאשר לתת עצומת לב, להיעלם במחשבה, או זה טיפה יותר, זה מקום יותר טיפה שקט מבחינה תודעתית. זה מה שזה עושה, זה יוצר מרווח. ואז מהמקום הזה, תנוע מעבר, תעזוב את התחושה. זה, תיארתי את זה בעבר, כמו מקפצה. אתם מגיעים לתחושה, נותנים קפיצה. כשקפצתם... כביכול אחורה, כביכול אחורה. עזבתם את המקפצה, לא? התחושה היא רק מקפצה, אם נתקעתם, נשארתם על האובייקט. וכשהתשומת לב נשארת על האובייקט, ישר המחשבה גם תברח ממנו. כי היא לא יכולה להישאר מעוגנת כסטיל על סטיל. כי אז היא בעצם, היא מחפשת תנועה, לא? היא בתנועה. רק מה? יכול להיות מצב תודעתי שהתודעה סטיל. ובאותו רגע היא נהפכת להיות אובייקט. זה אומר, לפעמים אתם יכולים לחוות סטילנס, ואתם רואים את הסטילנס. אוקיי. ברגע שראיתם את הסטילנס, הסטילנס הוא האובייקט. אתם הרואה מאחורי זה. תזהו גם את הנואנס הזה. עכשיו, מה המחשבה? היא תחפש את הסטילנס הזה. כי זה אובייקט בשבילה. זה מכשול, מה שאני... מכשול בדרך ל... זה מכשול, כי... זה אפשר להתמכר בזה עכשיו. או להתעקע שם. מה המחשבה, המנגנון שלה? סטילנס, זה המצב. זה אומר, אני יכולה לייצר את המצב הזה. עכשיו, מצב אחר אני לא רוצה, אז היא נעה בין הנאה וכאב, רק סטילנס, שהוא זמני, ותנועה מנטלית. אז תשימו לב שהתודעה יכולה להיות at rest, במנוחה, והיא יכולה להיות in motion, בתנועה. רק שני אלה מצבים עדיין של התודעה. לעצמכם אין מצב כזה. זה לא at rest ולא in motion. It's beyond. זה מעבר. בגלל זה כל התרגולים הם מכשול. איך תתרגל משהו? שהוא לפני המתרגל והתרגול. איך תתרגל משהו שזה שחושב שמתרגל את זה לעולם לא יכול להבין את המקור שלו? כל הדברים האלה מקרבים רק. זה התרגולים לא... חושפים את הטירוף של התודעה. התרגולים חושפים את האשלייתיות של המחשבה.
התשומת לב יותר מכונסת פנימה ולא לא יוצאת החוצה. ואז בעצם ככל שהתודעה מזוככת, עצמכם יכול להתגלות, לזרוח, לזהור, לא משנה איך נתאר אותו. לזהור, לגלות את עצמו. בעצם הכיסוי הוא תמיד במחשבה, לא? אז אם אני שקוע במחשבות, אז יש כיסויים. אם התשומת לב לא שקוע במחשבות, אז התשומת לב בעצמי. אין כיסוי. מעצמי יכול להיות כיסוי? זה כמו לנסות לא להיות. אי אפשר. אני יכול לא לחשוב, אני יכול לא להרגיש, אני לא יכול לבטל את עצמי. אני לא יכול לא להיות. כמה שאני אנסה. זה אומר, לא יכול להיות, לא מודע. אין מצב. עכשיו, זה הבנה הזאת היא רק זיכרון. אז זה לא זה. זה לשאול, האם אני לא מודע. האם יש מצב שאני לא מודע, ובאותו רגע באמת לראות. כי יש להפנים שזה לא יכול להיות, התעוררות לעצמך היא לא יכולה להיות מבוססת על איזו הבנה מנטלית. כי תמיד זה יישאר זיכרון. ואז בכלל אין ראייה שהזיכרון מופיע עכשיו, ואין עוד שום מצב אחר חוץ מעכשיו. זה לא איזה מצב שמגיעים אליו. זה באותו רגע, כל רגע, לחוות את זה באותו רגע. חוויתי, נגמר, לחזור לרגע. אתה לא חווה את זה. כי אם אני חווה את זה, יש אני. חוויה, או גם מילה קרובה, הוויה. מה זה? יש אני שחווה. תמיד אני חווה, זה subject object. זה גם יכול להיות רק במופשט. אני ועוד משהו. אני וחווה את השקט. לכן שיתפתי, השקט זה אתם. וזה אותו אחד. אין שניים. וברגע שיש שניים, אני וחוויה, זה כבר זמן. זה כבר נהיה זמן. בעצם, עבר עתיד. החוויה נהפכה להיות אובייקט. אני שומע, או אני מקשיב, רק אם יש מספיק נוכחות, יש רק הקשבה. ובעצם יש את עצמכם, מודעות, היא מודעת. אז בעבר שיתפתי, אני